שמואל, סמי. בוקר טוב לכולם. אתה מאחל לכולם בוקר טוב. What do you say to everybody? Good morning. Good morning. Good morning to you. Hello, how are you? And how do you do? Have a nice day. Stay in the air conditioning because it's a little bit hot outside. חם במרפסת, סמי. כן, כן. איך אתה הופעת פתאום? פתאום אתה מופיע בחלון, אה, סם? כן. רוצי שמולי, קורא לך, ושלח אלף נשיקות, טו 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 טו. שמולי, קורא לך. כשאת קמה בבוקר ומתלבשת דה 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 נה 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 הלילה הוא הופיע בחלום וצי שמולי קורא לך ושולח אלף נשיקות טירי טירי וצי שמולי קורא לך עד מתי תתני לו לחכות?